שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לנו לייק ותמכו בערוצנו. ושנה, השנה החדשה מתקרבת, אז אני מאחל לכולם שנה טובה ומתוקה, הצלחה לכוחותינו, נמשיך להקות באויבינו המרים עד לכניעה מוחלטת, שיהיה לנו שלום ל-100 שנה לפחות, אם לא יותר. יש איזו מילה באנגלית שנקראת hyperbole. hyperbole זה מגזים, אתה מנפח דברים. hyperbole. אז אני רוצה להגיד, אני עוקב אחרי טסטה משנת 2000, whatever, אפילו לפני זה. ואני רוצה להגיד לכם שהעשירי לאוקטובר, מה שנקרא 10-10, אוקיי? העשירי לאוקטובר, עשירי לעשירים, הולך להיות אחד הימים, אחד ההשקות, המצגת, הייתי אומר אולי החשובות בהיסטוריה של טסטה, ובלי להגזים הפעם. לדעתי, לטסטה היו שלושה, אתם יודעים מה, שני אירועים הכי הכי חשובים בהיסטוריה שלהם. זה היה ב-2015, במרץ 2015, שטסלה הציגה את המודל 3. ועכשיו, נכון, מודל Y, סייבר טראקס, מסעית, בסדר, הכל טוב. אבל זה באמת היה מאוד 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 חשוב. אז מה שנקרא Game Changer, משנה משחק. ולא פחות מה שהולך להיות בעשירי לעשירים. אז טסלה התחילה כבר לשלוח את ההזמנות, ההזמנה היא מאוד מאוד קיוט, מה שנקרא, We Robot, אנחנו רובוטים, או אנחנו רובוט. עכשיו, ההזמנה היא מבוססת על איזה סרט, אם אתם מכירים את זה, אייזיק אסימוב, שנקרא I Robot, זה גם היה ספר וגם היה סרט, בשנות ה-50. Anyway, אז בעשירי לעשירי, באולפני WB, Warner Brothers, ששם נערכו בחודשים האחרונים הרבה הרבה ניסויים של הטסלה סייבר, טסלה סייבר, איזה טעות, של הטסלה רובוטקסי, שהוא יהיה מה שנקרא סייבר קאפ. אני תמיד אמרתי, זה יהיה מבוסס על הסייבר טראק. עכשיו, למה ווי רובוט זה חשוב? כי זה כל הנושא יהיה על רובוטיקה, זה לא רק ה-FSD, ה-Full Self Drive, או על הרכב האוטונומי, זאת תהיה פלטפורמה, כנראה מבוססת על הסייבר טראק, אבל גם דגמים חדשים, אני בטוח ב-100%, גם דגמים חדשים, פלטפורמה של דגמים חדשים, גם רובוטים, נקבל אולי עדכון על האופטימוס פריים, כנראה על הדור השלישי, אם אתם זוכרים את הבמבלבי היה הראשון, מי שראה את כל הסרטים של הרובוטריקים יודע על מה אני מדבר, דור שלישי של הרובוטריקים, של הרובוט, מה שנקרא אופטימוס פריים. עכשיו, בתוך ההזמנה, אם תסתכלו קרוב, יש מצלמה ויש שם הרבה 0-1, הרבה ניסו לנסות לחשוב מה זה, אבל זה לא משנה. נראה את ההתקדמות ברובוטיקה, ב-AI, בבינה המלאכותית, וגם ב-AGI, General, מה שנקרא General בינה מלאכותית, General AI, Artificial Intelligence, אוקיי? אולי גם, לא אולי, אני בטוח שנראה גם העדכון על המחשב העל שלהם, המחשב העל של טסלה, שזה הדוג'ו, שזה פשוט טסלה זה חברת רובוטיקה וחברת דאטה, זה לא רק לייצר מכוניות. גם נראה כמובן את הטכניקות המהממות שלהם של ייצור, הטכניקות הייצור החדשות שלהם. כמו שאמרנו, סייבר טראק, אוקיי? אילן מאסק גם דיבר על הנושא הזה, מתי שהוא בא עם רעיון עם סנדי מונרו, אם אתם זוכרים, סנדי מונרו הוא משפיען גדול, הוא גם יש לו יוטיוב צ'אנל גדול, והוא גם מהנדס, אוקיי? אז הוא דיבר איתו על הנושא הזה. We're quite far advanced in that work. I review the production line plans for that every week. And I think the revolution in manufacturing that will be represented by that car will blow people's minds. וכמו שראיתם, הוא תיאר את הוויז'ן שלו, את התוכניות לעתיד, אוקיי? את החזון שלו לעתיד, אוקיי? אני בטוח שהרכבים החדשים והפלטפורמה החדשה לא תיוצר במקסיקו. המפעל הזה, מה שנקרא unhold, הוא יהיה, אבל לא בשנים הקרובות, אני מאמין. הם ידברו גם על מהפכת הייצור שנקרא unboxing, ממש כמו לגו. שיטת ייצור בשימוש של רובוטים. אז רובוטים זה לא רק ה-humanoid robot, הבמבלבי הזה, האופטימוס פריים הזה, שהולך ומסדר סוללות בתוך תבנית. זה גם כל הרובוטיקה של המפעלים, אוקיי? אולי אופטימוס יקבל פקודות קוליות? אנחנו לא יודעים מה יהיה האפקט על המניה, האם זה יהיה במיליארדים או בטריליונים. כל ההשלכות של המצגת הזאת זה, כמו שהטסלה מודל 3,
זה פשוט שינה את כל הפרוספציה ואת כל הייצור והמודל Y וכל מה שדיברנו עליו בטסט הרכבים זולים יותר, לא זולים, זולים יותר. זה כל הרובוטיקה הזאת, הרובוט, ה-human והרכב האוטונומי והפלטפורמה החדשה ושיטות הייצור והמחשוב העל, כל אלה זה באמת, again, בלי להגזים, בלי hyperbole, כמו שאמרנו בהתחלה, באמת אחד הרגעים, לדעתי, החשובים ביותר בעתיד של טסלה. אז כמובן אנחנו נשדר, ואנחנו נצלח בהרבה עדכונים באותו יום זה מגיע. ונראה עד אז זה מאוד מאוד מרגש, אוקיי? אז תודה שצפיתם. אני מקווה שאנחנו נשמע בשורות טובות, ולעם ישראל שיהיה לכם שנה טובה, ונמשיך לעדכן, זה מאוד מאוד מרגש, אני חייב להגיד, מאוד מרגש.